למה חוקת התורה? שלמה המלך אומר, נכון? כמה שרציתי ללכת אחריה, רדפתי אחריה, אחרי המצווה הזאת, החכמה ורחוקה היא ממני. אני לא מבין. שלמה המלך, ברוך השם אתה החכם מכל אדם, כתוב בתורה, הדבר הזה ניתן לפירוש רק לאחד, ולמי זה? למשה רבנו. מה רצית לעשות? מה העניין שבו הלכת וחקרת ודרשת אחרי הדבר הזה? מה החקירה והדרישה? מה ייתן לאדם לחקור ולדרוש אחר מה שכתוב בתורה? דוגמה ניתן, אם כתוב שאין איש יודע מתחילת גבורתו של משה, תחפש. הגמרא מספרת שם שרצו לחפש, הלכו לחפש, הלכו להר נבו, עומדים למטה, רואים את קברו של משה רבנו, עולים למעלה, רואים את זה למטה, יורדים למטה, עולים למעלה, נגמר הסיפור. אם התורה כתבה, לא קם נביא בישראל, אין יודעים מיתתו של משה, מה השאלות? אין לי שאלות, נגמר הסיפור. על מה אתה, שלמה המלך, הלכת, רמת ההחכמה היא, כמה נסתי להתחכם, לא יודעת מה, את קצת, להבין את פרה אדומה, איך יכול להיות שמצד אחד מתאר את תמאים, מצד אחד מתאמת את תאורים. איך יכול להיות? וזה היה דבר בדיוק לא שכלי. אמר שלמה המלך, על פי משל, נבין את זה. היה איזה מלך, שהיה בעיר גדולה, והיה לו אח גם בעיר אחרת גם מלך. מה עשה? הוא רצה להביא לו מתנה למלך שלו, נתן לו את האח שלו, את האיש הגיבור ביותר שבעיר שלו. עיר, אבל שכולם ידעו, היה גיבור שיצא לשמוע לכל עבר. כולם שמעו על גבורתו, על גדולתו של אותו האיש הנודע הזה. טוב, הוא הביא אותו לפניו, הגיע לאחיו המלך לעיר רחוקה, אמר, אני באתי במתנה, הנה תראה את המכתב שאחי הביא לי, הביא לך, ראה את המכתב, הושיב אותו לידו, עשה מסיבה ענקית. מה עשה אותו, הגיבור של אותו עיר, כביכול של המלך עצמו? אמר לו, בוא נלחם, אתה כזה גיבור, בוא נלחם. באמת נלחמו, הוא, אתה יודע, בשניות, זה הגיבור המופלא שהביאו מתנה, בשניות, הפך אותו כמו סה, כמו הופכים אדוני כבש, תפס אותו, בשנייה אחת. אמר, אני לא מבין, מה ראית? אתה יודע, הרי אני שמי יצא לכל עבר, אני גיבור מופלא, כאילו, מה ראית לבוא לקום ללחם נגדי? לא הבנתי. אמר לו, ידידי היקר, מה שעשיתי, זה היה לתועלת האישית שלך. אני באתי להגדיל את גדולתך. שכולם מה יגידו? רואים עכשיו אותי גיבור, ואתה גיבור. רציתי להגיד, אדוני, שזה לא יהיה ראשי רק בסיפורים, אלא במוחש, שיראו את גבורתך, את גדולתך. רציתי להמחיש את זה לכל העם. עכשיו, כולם יודעים שאתה גיבור מופלא. אומר שלמה המלך, באמת, כתוב בתורה הזה, פרוש, פשוט. אני לא צריך להיות כל כך להבין למה אני, לא אני בכוונה הלכתי ודרשתי וחקרתי, למה? להגדיל גדולתו של משה רבנו, שלא קם נביא כמשה, שאין מציאות שמישהו יכול לדעת. באתי בכוונה, נלחמתי. מי נלחם? אני החכם מכל האדם. עם כל זה, החכמה ורחוקה היא ממני. לא הגעתי, אפילו לא התקרבתי לאותה נקודה הזאת. לכן כמה חשוב הנקודה הזאת. וזה פשוט, צריך כל כך לקחת את עצמו כמוסר. אם התורה אמרה משהו, אם הגמרא אמרה משהו, נשמעות יקרות, אל תעלו אחריה, פשוט, לקום ולעשות. אני אמרתי זה המון פעמים, בכל מיני אופנים. לפעמים זה יכול להיות בנקודה של בן אדם לחברו, זה יכול להיות בנקודה של בן אדם לאשתו, זה יכול להיות בעניין של חינוך הילדים, חינוך הבנות. אם התורה אמרה משהו, ואתה הולך אחר המשהו הזה, והתורה אמרה ככה לעשות, אל תפחד. ואתה תעשה את הכל במתק שפתיים, בנועם, אבל אל תפחד, אל תכחד, כי התורה אמרה. לכן תמיד אומרים, אני תמיד כשאני מגיע לפסוק הזה בפיתום הקטורת, תמיד ליבי ממש מתרגש מחדש. לא יודע, התרגשות בנקודה הזאת, שם כתוב, הרי כל סור וכל דבש. למה? כי התורה אמרה, נקודה סיפור, מה אתה שואל שאלות? נכון שדבש זה הכי טעים, אתה שם חלבנש, זה הדבר הכי לא נעים בדבר. את הדבש, הדבר הכי מתוק שבעולם, תשאל כל אדם, מה הכי מתוק בעולם? דבש. יותר מזה, למה דווקא לא שמו את זה שם בסממנים? התורה אמרה, אל תשאל שאלות. נקודה. אם אדם יחדיר לעצמו, כשהתורה אמרה משהו, התורה אמרה, נקודה. אין שאלות. התורה אמרה א', תלך עם א', אמרה ב' עם ב'. אל תנסה לבוא לשדרג את המילים ולהפך את מה, את איך אתה רוצה הכל לפי התנאים שלך, לפי הכללים שלך, לפי הדרך שלך. ואנחנו שומעים את זה. שומעים את זה הרבה פעמים היום בציבור, שכולם אומרים, שמע, התורה הייתה לפני 3,000 שנה. מה, אין שינויים? מה, פעם היה אוטו? כתוב לא תלוש בכל מושבותיכם. עליך ראייה, זה הקראים. עליך ראייה, זה הרפורמים. עליך ראייה, אדוני, זה השומרונים. כן, בבקשה.
הם למדו את התורה כמו שהם רוצים ללמוד את התורה, התחכמו עם התורה, והם הגיעו, למשל שומרונים, כתוב במה? והיה לו את הלדיך, ולטוטפות בין עניך. הקראים עוד מניחים תפילים. השומרונים, הם לא מניחים תפילים. הוא שם את זה שם, אדוני, על המוטף, והוא מתפלל. מה? והיו מלטפות על ידיך, ובין עניך. הנה, בין עניך הם למדו, ככה למדו. צריך להיות מהעיניים. סוכה, איפה הם בונים סוכה? בתוך הבית. וצלם מיצה, יום כיפורים, קצת קשה להגיד, אבל זה המציאות שלהם. שים צם מתינוק שנולד עכשיו. כולם צמים יום כיפורים. כולם מתענים ביום הכיפורים. תינוק שנולד עכשיו מתענה ביום כיפורים. זה מה לעשות, השכל כנראה נמצא בגלביים. אבל זה מה שקורה... הוא יתקנה לו הפסקה. כן, זה פסק. אתה יודע מה זה שכל בגלביים, למה? למדנו, לא, אם שמעתם למה גלביים. השבוע היה קצת ויכוח קולח בכולל לגבי חלומות. וברוך השם, תקשיבו טוב, פתחנו ספרים, ואחד מהם זה היה כף החיים, אחד מהם זה היה משנה ברורה, אחד מהם זה היה ספר חסידים, זה הרבה ספרים שפתחנו השבוע, כביכול על עניין של החלומות. ידוע שברגע שאדם חולם, בשבת אפילו, על ארבעה חלומות, ואני לא רוצה להגיד אותם, כל אחד יודע, חלומות שהם קצת, עכשיו כתוב שם שאדם יצום אפילו תענית בשבת יכול לצום. למה? איך יכול להיות? כי התענית בשבת עצמה, כביכול בא, זה כמו אדם שמדליק עכשיו אש לתוך קש. כמו שהקש נשרף ונכלה במיד, ברגע שאדם צם באותו יום, אז כביכול כל ה... אם היה איזה משהו גזרה כלשהי, אז כאילו הוא שורף את הגזרה מיד. וככה באמת היו מתענים. פתחנו בכף החיים, פתחנו בהכל היום, אסור לצום. שום צום, שום כלום. רוב, שימו לב, רוב החלומות, לא רק אחרי הרהורי ליבו. זה אנחנו לא יודעים את זה. מביא את זה כף החיים במפורש, תקלו שם בחלק ד' של השבת בנקודה הזאת, הוא כותב בסימן כך. הוא אומר, רוב החלומות הם אחרי מאכלים. מי שלא יודע, מי שאוכל מאכלים חמים, כמו למשל או ריבוי אוכל בלילות, בעוונותינו הרבים היום הרבה עולי אולמות, חתונות, בריתות, אוכלים בשעות המאוחרות של הלילה, אוכלים חמים, הוא אומר לך, האוכל הזה, מה, עולה החום לראש, מביא חלומות, חלומות מסוכנים וחלומות ממש השם ירחם. מישהו ידע את זה? אדם חם קם הולך לישון בלילה, חולם חלום. וואי, חלמתי חלום. ידידי אדוני, זה חלום של האוכל שלך. בגלל האוכל שאכלת. לשמות היום, כותב הכף החיים, רק לצדיקים מיוחדים במיוחדים. אולי ואם כן. אז שיברנו שם, יש אחד שלמד אצל מי? אחד אצלנו הברכים שלומד איתו, אולי אצל הרב שטיינברג, זצ"ל. הוא אמר שהיה בא אליו תלמיד, הרב חלמתי, אומר לו, תעוף מפה, תחשב תלמד תורה, תחלום על כלום תלמד תורה. היה צועק וגוער באנשים. נשמות יקרות, כן, לפעמים אדם יכול עד כדי כך, אם התורה אמרה משהו, תלמד את התורה מה התורה אומרת, עזוב אותך מה כתוב, מאיפה נראה ואיפה היה, מה התורה אומרת? אם התורה אומרת, ידידי היקר, שהכל הולך לראות ליבו של האדם, שהכל הולך לכם נקודות כאלה, נשמות תדעו לכם, זה מציאות של חיים. לכן, אם אדם מקיים את התורה, מה שכתוב, מקיים מה שכתוב, מה כתוב בתורה? אתה לומד תורה ברוך השם, התורה היא אש, היא אוכלת הכל. אתה לומד מוסר, אתה הולך בדרך השם, שומר שבת. נכון, ודאי, כבר צריך להתקדם יותר, צריך להתאמץ יותר, ודאי, זה פשוט. אבל אתה עושה ברוך השם, אתה משתדל להתקדם בעבודת השם, גם אתה רואה את ההתקדמות, תהיה שמח. תעזבו את כל מה שמפריע בעבודת השם. מה השם? אה? הנה, אני מקבל מסרים בימי שישי לגבי הרב אברג'ל. אז תראו מה הוא כותב למשל לאחד הדברים. אדם שלא מתחבר עם אנשים שליליים מציל עצמו מהידרדרות. אדם צריך לדעת בדיוק אם מי אשתו או בני ביתו מתחברים. אדם שרדום בנושא זה יראה סכנה לביתו. אדם צריך לדאוג ביד קשה. מה זה ביד קשה? בעיניים פקוחות, בלי ויתורים, אם הילדים הולכים, אם הם נמצאים. לבדוק מי זה החברים שלו, מה הם אוכלים, מה הם שותים, לאיזה בית הם הולכים. הבעיה אנחנו, זה כל הבעיה. אנחנו מה שנקרא השארנו פתח חלק בהתחלה, לא משנה, ויתורים, אין ויתורים. אם אתה יודע שהבית מונהג עליך ואתה הרב חובל, תנהיג את הבית כרב חובל, כי התורה אמרה. מה התורה אמרה? אתה הבעל, אתה הבעל החובל. אתה הרב חובל, לא אשתך. בבית יש בית ויש אישה. אבל מי זה האישה? האישה היא מקיימת את דברי הבעל. ואין הפוך.
אין מציאות הפוכה. בעוונותי הרבה שם היום הרבה אנשים, למה ילדים שלנו בתלמודי תורה? לא, אשתי, אמא שלי, סבתא, ציפורים, נשמות, ילדים צריכים להיות בתלמודי תורה. בייחוד, אני לא מדבר על אנשים בחוץ, עלינו אנחנו שלומדים תורה, יודעים את התורה, מוכרים את התורה, אוהבים את המלך. ילדים אך ורק בתלמודי תורה, ואין ויתורים. אין ויתורים. תרצה האישה, לא תרצה, הם בכלל לא שואלים את האישה פה. אין שאלה לאישה. ואם תגיד מה, אין לי דעה בבית? תגיד כן, אין לך דעה בבית. בנקודה הזאת אין לך דעה, כי באמת לאישה אין דעה. אישה היא לא רואה את מה שהעתיד רואה. מה אישה רואה? היא רואה מפה ולמטר. גבר הוא שכלי, כשאבא נותן מכה לילד בגלל שהוא עשה איזה גניבה כלשהי, הוא לא מסתכל עכשיו שהוא גנב מסטיק או איזה גלידה. הוא מסתכל עתידית, אם אני לא אתן עכשיו סטירה, בעוד 20 שנה בן אדם הזה יהיה גנב. הוא יהיה רוצח. והתורה אמרה את זה. לא אני בודה את זה מליבי. הכל באמת שפתיים, הכל כמו שצריך, אבל תהיה החלטי. אם תהיה החלטי, אם תעמוד על שלך בעינה של עבודת השם, שיעורי תורה זה שיעורי תורה. אתה לא צריך לפחד, לא להשקיע איזה פחד כלשהו. אתה צריך לדעת להעמיד את הבית על מה? על דיוקנו ועל עומדו, ובלי ויתורים. שהאכילות קדושות, שהילדים יאכלו דברים קדושים וטהורים. ילד שאוכל דבר שהוא קצת לא נכון, מטמטם את כל דעותיו, את כל אמונתו בבורא יתברך. אדם צריך להעמיד את האמת בבית ובלי בושה, להגיד מה שהתורה אומרת, ואל תנסה לעגל פינות. נשמות יקרות, אנחנו עוסקים היום בדור פרוץ ביותר. אז לפחות נשמור את הדבר המינימלי ביותר. אז למה שנעבוד קשה? אם אתה תשמור על החממה שלך, והוא ישמור על החממה שלו. אתם יודעים, זה כמו מציאות כזאת, אנחנו יושבים פה עכשיו. אם כל אחד ייקח את הכוס שלו ועשים את זה בפח זבל, בחצי דקה גמרנו את כל העבודה. אם אחד יעשה את כל העבודה, זה קשה. אז למה שאחד יעשה את כל העבודה? לא צריך, גם לא שניים, לא שלוש. כל אחד ידאג לבית שלו, לחממה שלו. לדאוג שבבית שלי הכל מתוקן לסעודה. הכל עומד כמו שצריך, אל תפחד. ממה אתה מפחד? אם התורה אמרה אל תפחד, גדולי עולם. הנה למדנו השבוע בהלכות נידה. שם כתוב לגבי אישה, אחד אולי לא נשוי פה, קלעתי בעין, לא משנה. בכל אופן כתוב שם לגבי אישה, אדם שבא מהדרך, צריך לשאול את אישה אם היא טהורה או מה, היא טמאה. כתוב, מי זה בא מהדרך? אדם שהלך למדינת הים, אדם שבא מבית האבלים, אדם שבא מחתונה. אמרתי לעצמי, מה קשור בתאבלים? מה קשור לחתונה? בזמנו לא זה היה פעם חתונה, מי שזוכר. שבעה ימים הייתי הולך לשמח חתן וכלה. שבעה ימים לא עלינו, אני צריך בתאבלים. מכאן מה אתה רואה? שהבעל היה עוזב את הבית, הולך שבעה ימים לאבלים, לא בא פעם אחת לבית. לא רק האבלים לא באים הביתה, גם הוא לא היה בא הבית. אדם בחתונו, השבוע הם לא היה בא מהחתונה שלו. נמצא שם שמח חתן וכלה. היום במודלנו הרבים, הבעל נמצא בבית כל היום, עוזר לאשתו, הכל כמו שצריך, ברוך השם. לא תלך ללמוד תורה? ממה אתה דואג? ממה אתה מפחד? מה לבך שש? מה אתה כאילו מרגיש את פמפומים בבטן? אתה צריך להעמיד את הבית על דיוקנו של תורה, ואל תפחד. דעו לכם, מי שילך עם התורה, נכון, ינסו אותו משמיים, לראות אם באמת הוא איש כשר ושמח בנקודה שלו. משמיים לאט לאט יתנו לו ויבחנו אותו ויעמידו לו על דיוקנו. והוא יישב ללמוד תורה שעות על גבי שעות. נכון צריך לעזור, נכון צריך לתת הכל, אבל ידיע יקר, ותזכרו את המילה שאני אומר לכם עכשיו, שאול המלך שרצה ללכת ולעקוד את עמלק, הושיבו אותם איפה? על נהר דורה, שם כתוב, והתחיל לתת להם מוסר. אמר להם, תקשיבו טוב, אנחנו עם ישראל, הולכים עכשיו לעלות יונק, אומרים, תינוק שעכשיו נולד, אישה מעוברת, זקנה, זקן, אדם שלא יכול ללכת, כל החיות, כל מה שקשור, הכל הורגים אצלהם. אני מפחד שלכם קצת איזה בעיה של מה, אתה יודע, מצפון, אולי אתם תהרגו, לא, תהרגו אליכם קצת כאילו עכשיו אכזריות. אז בואו ניתן לכם מוסר שאין לנו אכזריות. יצאה בקול משמיים ואמרה, שאול, שאול, אל תרשע הרבה ואל תצדק הרבה. מה זאת אומרת אל תרשע? כשהיית בעיר נוב, הרגת 80 כהנים בלי לשאול. בלי קצת איזה מוסר, הרגת אותם. פתאום פה שהשם מצווה ללכת להרוג את כל עמלק, אתה נותן פתאום מוסר? אומר בעל המוסר שם, הרב אסרמן, תדע לך, כשהמלך אומר משהו, יש פה את כל המוסר, אין לך מה לדאוג. אם הוא אמר לך להרוג את עמלק, הוא ידע גם אותי שגם לא תהיה אכזרי. שישאר בך כל המידות הטובות שבך. כי המלך ציווה, לא אני ציוויתי. והמלך ידע שתישאר בכל האופן שלך. אותו דבר בבית. אם המלך ציווה, תלך על פי התורה, אל תפחד. כולם בסוף ישלימו עמך.
אפי אנשי, איך אומרים? אויבי אנשי, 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 אויבי איש, אנשי ביתו. שהם ישלימו גם איתו ביחד. מה זה? המצאות של הדור, ממציאים כל מיני דברים. אני ואני, ריבונו של עולם, שש שעות בבית שעה ללמוד תורה, וגם שהוא לומד תורה, קורא עם הטלפון עם אשתו. ידידי היקר, אתה לומד תורה או לא? מה אם תגיד פה, מה תענה לקדוש ברוך הוא, מה תענה? מה תגיד, אשתי? אז ישאלו לך, אז איך הלכת 8 שעות לעבוד, שם אשתך לא אמר לך כלום? למה כשאמרת, אני מתקשר לה בטלפון, אשתי אני עושה שעות נוספות, עוד 4 שעות, היא לא אמר לך כלום? ולמה כשאתה בעבודה, אשתי אני בעבודה, אני לא יכול לדבר כרגע. למה בכל אתה מדבר בטלפון שעות על שעות? אז תראה, תהיה מיני ובא. מי שילך על פי התורה, כמו שלמה המלך, הפוך, הוא יגביה וירא. השם אמת, ומשה אמת, ותורתו אמת. הוא ייתן גושפנק על התורה. הוא ייתן כוח לתורה. השם עוז למו ייתן. השם מברך את עמו בשלום. מי שרוצה לקבל ברכה מהקדוש ברוך הוא, זה בלי ביטורים. הכל כמו שאמרתי במתק שפתיים, הכל בנועם, הכל באהבה ובהרצה. ועם כל זה, לדעת את התורה שאומרת. מה התורה שואלת מאמך? צריך להתפלל? לא מתפללים בבית. מתפללים בית כנסת. ערבית, מנחה, בית הכנסת, לא בבית. לא בגלל שרצה איזה עזרה, עוד פעם, ודאי. לכל נתון לפי המעשה, אם עכשיו ילדה, היא חולה. אין שאלות, לא מפה על מציאות רגילה, כולם בריאים, כולם שלמים, הכל, אין לי שאלות. מה זה? אתה הולך להתפלל בית הכנסת, התפפך העולם, אפילו ב-10 בבוקר. אפילו ב-9 בערב, 11 בלילה, נסע לבני ברק להתפלל ערבית. אתה מרגיל את עצמך להתפלל רק במניין. כי מי לומד את זה? הילדים שלכם. חוקה חקקת וגזרה גזרת. אם תלכו על פי החוקה הזאת, אם תלכו על גזרות שלה בלי לשאול שאלות, תדעו לכם, המציאות תהיה פשוט. ילדים קדושים וטהורים, בית קדוש וטהור, אין משהו אחר, ככה זה יהיה. כי המלך שם את כל הדברים, את כל ההצלחות, במה שהוא קבע. אל תדאג. יכול להיות שכרגע לא תראה את זה, אבל זה פשוט. גם כשאני שותל עכשיו, אדוני, בזרע באדמה, אתה לא רואה שום פרי כלום. אתה רואה אדמה נקייה, לאט לאט ניצנים, לאט לאט עץ, לאט לאט שורשים, לאט לאט ענפים, לאט לאט פירות, וכן הלאה וכן הלאה.